זאת חנוכה בעזרת השם השנה, נדבר עליו בגלל שזה יום כל כך גדול, כתוב בספרים הקדושים שזה בעצם גמר החותם הדין. זה הגמר של כל החתימות. אני אקריא לכם ממש לסיום מה שאומר הבת עין. הבת עין אומר בפרשת וישב, הוא אומר ככה, איתה בכתבי האריזל, שעיקר סוף גמר החתימה היא בחנוכה. אם כן נוכל לומר שזה מרומז בפסוקים אלו על דרך זה, והיא כמשלוש חודשים, היינו מראש השנה עד חנוכה, שאז עיקר גמר החתימה. אומר הבת עין, תקשיב טוב, בימים הנוראים השקעת, כי אמרת אני חייב להיות חתום כראוי בדין, שלא יהיה פדיחות. אומר הבת עין, תקשיב טוב, עיקר גמר החתימה של כל השנה, זאת חנוכה, אדוני. תיתן בראש. כמו שאתה יודע להשקיע בימים נוראים, תשקיע ביום הזה. זה לא יום פשוט. אין עבודה ביום הזה, אין סידורים ביום הזה, אין כלום. יש רק, כמו שבראש השנה אתה לא עושה סידורים, אלא אתה עסוק בסידור שלך ובתפילה, גם ביום הזה תשקיע בלהתפלל ולבקש דברים נפלאים. נפתלי מרובשיץ, הרבי מאלכסנדר, הרבי מג'יקוב, כולם אומרים שרק אז נמסרים הפתקים. הם לא יכולים כל הפתקים שנמסרו להתקיים עד ששומעים מה עשית בזאת חנוכה. זאת חנוכה השנה יהיה ביום שישי. יום שישי. האמת שזה קצת מקשה על לעשות דברים גדולים ביום שישי, כי בכל זאת שבת נכנסת בשעה 4 ומשהו, אבל קודם כל להבין שזאת חנוכה כתוב בספרים הקדושים, באמת בספרי החסידות, בני יששכר, פרי צדיק ועוד הרבה, שזאת חנוכה זה באמת התחנה האחרונה מהימים הנוראים. והיא כמשלוש חודשים מדובר על זאת חנוכה. דהיינו, כל ראש השנה, כל יום כיפור, כל הושענא רבה, שמיני עצרת, שמחת תורה, כל מה שעבדנו בעשרת ימי תשובה, הכל מתנקז לזאת חנוכה. אמר הרבי הקדוש, רבי ישראל מרוז'ין, זכר צדיק וקדוש לברכה, שזכינו להיות בציון שלו, נסענו 7 שנים לשם בערך, אבל בסוף הגענו. הוא אומר, רבי ישראל מרוז'ין, זה מובא אצל הרבי מסדיגורה, באביר יעקב, שמה שצדיקים גדולים פועלים בימים הנוראים, יהודי פשוט יכול לפעול בזאת חנוכה. צדיק נוראי, צדיק גדול, בראש השנה אתה אומר, בונה, הוא עושה עבודה, הוא עכשיו מוריד דברים, אתה בזאת חנוכה יכול לפעול. איך? על ידי תפילה מול הנרות, וגם בכל היום עצמו, כי זה יום מסוגל. כתוב שהפתקים נמסרו, אבל אין שום הוצאה לפועל של שום דבר שנחתם ונגזר בראש השנה הכיפור והושענא רבה, עד זאת חנוכה. זאת חנוכה זו תחנה האחרונה שבה אפשר להמתיק את הכל. וגם אם כל חנוכה לא עשית שום דבר, בזאת חנוכה הכל יכול להתהפך. זה היום הכי גבוה, זאת חנוכה. היום השמיני של חנוכה. השנה שזה יוצא ביום שישי, בדרך כלל נוהגים ביום הזה להקדיש אותו לנסיעה לקברות צדיקים. בבוקר קמים, יש הרבה אנשים שנוסעים להתפלל ותיקין אצל רבי שמעון בר יוחאי במירון. גם השנה מי שיכול שזה מצוין, רק צריך חישוב עם הזמנים כמה שיותר. אבל כל אחד יתכנן כבר מראש איך הוא מתכנן את היום והלילה הזה, כדי שבאמת הוא מצד אחד גם לא ייכנס לשבת בצורה לא נכונה, כי אז זה שכרו בהפסדו. מצד שני שכן יהיה לו איזשהו הפקת תועלת כמה שיותר גבוהה מהיום הזה. להקדיש אותו לא להכנות למיותרות, לדברים מיותרים, אלא ממש להקדיש אותו לתורה ותפילה, כל אחד איפה שהוא רואה לנכון שהוא מסוגל. זה יום שבמיוחד גם כמובן לפקודת הקרות, ככה כתוב, הבני יששכר כתוב שזה כמו ראש השנה, זאת חנוכה, לכן יש בזאת חנוכה ספציפית כוח, בגלל שכמו שבראש השנה יש זמן מסוגל לפקידת הקרות שם עם אברהם ושרה וכולי, גם פה בזאת חנוכה יש כוח מאוד גדול לפקידת הקרות. אפשר לפעול ישועות, ישועות, ממש לבקש, השם יתברך, היום זאת חנוכה, אני מבקש, יהי רצון לפניך, שאזכה, כמובן תבקש דברים שטותיים, לא יודע, אופניים, לא, בזבוז של תפילה, אבל בן אדם מבקש על זיווג הגון, בן אדם על שלום בית, על חינוך ילדים, ישועה לכלל ישראל, שבעזרת השם שכל החיילים יחזרו בשלום,
בריאים בנפשם ובגופם, וכל החטופים וכל השבויים. ובעזרת השם שכשיהיה חיטת ופחד גדול על כל האויבים שלנו, שלא יעיזו בכל העולם כולו להזיק ככה ליהודי. על זה צריך להתפלל, על עם ישראל. בעזרת השם שמשיח צדקנו יתגלה ברחמים גדולים ומגולים. בעזרת השם שיהיה הרע גדולה, עולם התורה נמצא בקשיים מבחינה כלכלית, שיהיה הרבה שפע רב בעולם התורה, שחס שלום לא אנשים יעזבו את ספסל הלימודים, ושלא יהיה איזה גל של עזיבה או כל מיני פתרונות כאלו ואחרים. צריך להתפלל על דברים. גם בן אדם, כל אחד והפק הלך שהוא עובר עם עצמו. זה זמן מסוגל. בין חמישי לשישי, לא לישון הרבה, לישון קצת, לקום מוקדם, איזה ותיקין, אפשר אפילו לנסוע, מי שרוצה לנסוע, לעשות ותיקין בכותל, אצל רבי שמעון. לנצל את היום הזה ממש. לנצל את היום הזה לתפילה, לבקשה. יש לנו, היהדות משובצת ביהלומים. מה הכוונה? יש לנו, לא כל יום יש לנו הזדמנויות להשיג ולפעול כאלה ישועות שהן לא נתפסות והן מעל הטבע. לא כל יום יש את ההזדמנות הזאת. עד שיש הזדמנות כזאת, צריך לתפוס אותה בשתי ידיים, ממש. לא לעזוב אותה. ממש לתפוס אותה, לחבק, וממש, איך אומרים, לנער עד שירד כל הישועות וההשפעות. וכל אחד צריך בעניינו דברים שהוא יודע שהוא צריך. ואם הוא מרגיש שהוא בסדר, עם ישראל זקוק להרבה רחמי שמיים, ואם הוא פנוי, ניתן לו מספיק דברים להתפלל עליו. יש הרבה.